שלום לכם, זו שוב ג'ודית יהודית מהסודות של ג'ודית לתחזוק עצמי. היום טיפ חדש, מחזור של חומר זול שמגיע בחבילות שמקבלים, מוצרים רבים שמקבלים, ואז זה מגיע בגדלים שונים. כוונתי לדבר הזה, כן, פצפצים שיש בועות אוויר שמשום מה אנשים מאוד אוהבים לפוצץ אותן, אבל מה שנשאר הוא למעשה זבל שישאר כך בטבע לנצח וגורם נזק סביבתי מאוד גדול. בועות האוויר האלה למעשה יוצרות משטח רך של אוויר, וזה מאוד מאוד רך הרי וגמיש, ואפשר לנצל את זאת למשטחים שונים, כלומר אנשים שיש להם בריחת שתן ורוצים להגן על מיטה, קורסה, גם להגן וגם ליצור משטח שבניגוד לשעבניות או דברים אחרים שעולים כסף רב, מגיני כיסאות, אפשר פשוט לפרוס את זה לפי הגודל של המשטח שרצוי. אפשר גם יותר מאשר שכבה אחת, ואז זה יוצר שכבת אוויר מאוד רכה ונעימה, שעל זה אפשר כמובן לפרוס מגבת או לא יודעת, סדין או כל דבר שהוא, וזה הרי לא עולה כסף, מגיע כמעט לכל בית אני משערת. אז במקום סתם ליצור בעיה סביבתית קשה, אפשר לנצל את זאת, זה לא עולה כסף, זה נמצא בהרבה מאוד מקומות, ולהרגיש טוב גם שאתם עושים למען הסביבה. אז לכו על זה ונצלו את הפצפצים, ובבקשה תפסיקו לפוצץ את זה. כל טוב, בריאות, ולהתראות בסרטון ההנחיה הבא.